אפשר להגיד הלל? לא. פה כשהגענו לארץ, הבנים של הקדוש ברוך הוא טבעו יותר מבים. טבעו במצולות גהנום, בגלל התרבות הציונית הישראלית, האוסטרית האירופאית שהחדירו לנו. יש פה תימנים. עמד פה תימני ואמר, מה הדין של יהודי שהוא חצי חצי בגוג ומגוג? למה הוא נשאר חצי חצי? אבא שלו היה שלם, אבא שלו היה קומפלט, סבא שלו היה קדוש. מה קרה נהיה חצי חצי? בחצי חצי זה כבר טוב. יש כאלה משמדים, כבר בכלל כופרים, לא מכירים. מה נשאר מהעדה התימנית שהגיעה לפה 100% כולם? 10%? איפה 90%? הלכו לגיהנום. מי עשה להם את זה? ההלל של יום העצמאות. למה? הם התחברו לישראלים. אתם חושבים זה היה פעם? לא. זה היה אתמול בבוקר. הגיעו לרחובות יהודים לפני כמה שנים, נכון? נכון? העלייה הזאת שעלתה לפני מספר שנים. מה נשאר מהם? גלפש. כלום. הורידו. אין סימונים, אין זקן, אין יהודה, אין שום דבר. לפני כמה זמן, כמה שבועות, הגיעה משפחה תימני עם 10 ילדים, נכון? משהו טרי. אחרי שבוע איפה היה? בקונצרט. לקחו אותו לקונצרט. הוא ישמע את בטהובן. מה זה? זה נקרא להעביר על הדת. זה יודעת המדינה לעשות נפלא. וקוראים לזה קדמה, תרבות, מודרניזציה. להורים שלנו קראו פרימיטיביים, נחשלים. ככה קראו. אם היה בא משה רבנו, היו אומרים זה בכלל לא למד באוניברסיטה. איזה תואר יש לך? אברהם אבינו אם היה בא, בכלל הוא חסר תרבות. למה? כי פה יש קריטריונים. זה המדינה עשתה. זאת אומרת, את צריכה להבין, אין להגיד הלל על התוצאות והחורבן הרוחני של עם ישראל במדינת היהודים, לשיטתך. ואת רוצה לשמוע שיר שאני חיברתי על זה? רק שנייה, אני רוצה להגיד משהו. תכיני בבקשה 60 למדינה. אתה יכול לחשוב, שוב, אתה יכול לחשוב כאילו, אוקיי, כמה חילונים יש וכמה יש, כמה... אין לי בעיה עם חילונים, שתביני. לא חילונים, אנשים שלא מאמינים. רגע, אני אוהב את החילונים, אני אוהב את היהודים, אני נלחם בעבורם שיזכו לגן עדן. גם אני אוהבת אותם. אני מוכן לתת להם בחינם כל מה שיש בידי, אני מוכן לרוץ מעיר לעיר, מכפר לכפר, אני בא בחינם, אני נשאר על שעות הקטנות בלילה, בשביל לתקן את מה שקלקלו הציונים. אני לובש את הבגדים האלה בגלל שהפשיטו את ההורים שלי מהם. אני מגדל פאות בגלל שלאבא שלי גזזו פאה אחת ואמרו לו את השנייה תוריד לבד. הבנת? זה הציונים, ועל זה אני אגיד הלל. אז על מה אני אגיד הלל? אבל אתה יכול להסתכל על זה, ומה אם לא הייתה מדינה? ומה ההתבוללות שהייתה לפני זה? אני אגיד לך מה היה. מה לפני השואה שלפני שקום המדינה? זה היה הרבה יותר גרוע מה שיש בארץ. בברוקלין, in United States of America, יש שם כ2 מיליון יהודים חרדים, שבכל ארץ ישראל אין. יושבים שם אצל הגויים. מה בשאר העולם? בסדר. והגויים מכבדים אותם, שהם לא נוסעים כמעט, חוץ ממקרים דחופים, בכל הרחובות שלהם, וזה שטחים אדירים, אף אחד לא שם שם מחסומים. הגויים מכבדים את היהודים ולא עוברים שם. זאת אומרת, הם שומרים על היהדות פי כמה וכמה יותר טוב מארץ ישראל. ומה עם שאר העולם שכל היהודים מתבוללים לגמרי? בסדר, אז יש את גם הקהילות פה בארץ ישראל. ארץ ישראל רוצה את ברית הזוגיות, זה תנאי עכשיו של... לא כולם, עובדה שזה לא עבר בכנסת. עוד פעם, רוצים גיור שלא כהלכה, רוצים שזוגות זכריים יהיו זוג נשוי, 2 אמהות לילד אחד, בית המשפט פוסק,
זה סדום ועמורה פה, זה בכלל לא של אני יכולה יהודים. להגיד משהו, אני לא יכולה להגיד על זה שההורים שלי עלו לארץ ממרוקו, בלי קשר למדינה שהם עלו לפה אשריהם וקיימו מצוות יישוב ארץ ישראל. זה אבל הם טוב כן עלו מאוד. לארץ בגלל שהקימו את המדינה, כי אחרת לא יכלו. מה לעשות, היה את המנדט ולא הרשו לאנשים סליחה, לפני מדינת ישראל היה פה יישוב יהודי שלא קשור למדינה והיה קודם להם. תלמידי הגר"א. גם המדינה חגיגה. גם המדינה חגיגה לפני שנה או שנתיים את העלייה, למה הם רצו לחבר את תלמידי הגר"א כאילו לציונות, כאילו הם היו ציונים. תלמידי הגר"א עלו לפה לארץ, עלו פה יהודים. עליית תימן לא מוזכרת בהיסטוריה בכלל הציונית, אלא בשנת תרמ"ב עלו פה כמה כאילו. עליית בילו, בית יעקב לכון הלכה, כמה רוסים, 11 רוסים שעלו, נקראו תנועת בילו, היה להם בית אחד בחולון, הם אחרי חצי שנה חזרו לרוסיה, והם כתובים בהיסטוריה דפים שלמים, תנועת בילו. התימנים פלאחים, ייבשו רק את הביצות וביי ביי. שמו אותם ביבניאל, בעין שמר, בכמה מקומות, בראש העין, עד לפני כמה שנים עוד היו בפחים של הבריטים. עד היום יש בראש העין צדדים שאין מדרכה עוד לא התפתחו. אז לכן הביאו את הקצינים לשם בשביל שאולי יהיה ככה תקציב. מכל מקום, אנחנו מדברים על מציאות עגומה